איך אתם בסודוקו? קקוזו נותן לכם את האפשרות לשחק בקבוצה. אחד עד ארבעה שחקנים נלחמים מי ישיג הכי הרבה נקודות ולמצוא ולפתור את הסודוקו. יש כאן הרבה דפים, כך שתוכלו לשחק את המשחק הרבה פעמים. המשחק מתאים מגיל 8 ומעלה. בואו נראה איך משחקים. קקוזו! קקוזו! אוקיי, אז ככה זה מגיע. אתם רואים לוח, יש כאן בפנותה, בפנים, מלא לוחות. כל לוח יהיה בו מלא מספרים. יש לנו כמובן גם סק מלא בחלק עיגולים שחורים. חלק מהעיגולים הם מוספרים, אז אותם תוציאו לרגע לחוצה. את השאר שימו אחד על כל חור. ברגע שהכל מכוסה, אנחנו כמעט מוכנים לשחק. את כל המספרים אנחנו נחזיר אל השק. אם אתם ממש, אם שמתם לב מה המספר, אולי כדאי שתחליפו את הלוח מתחת. אוקיי? אפשר תמיד לקחת את העליון, להוציא אותו, ויהיה לנו פה עוד הרבה לוחות אחרים. או שאפשר להכניס חדש, ואנחנו מתחילים בסבב. כל שחקן יוציא עיגול השחור מריבוע מסוים, אוקיי? לא משנה מאיפה, זה בעצם המידע הראשוני שיהיה לנו מהמשחק. אוקיי, ממש כמו סודוקו, אז כמובן שמתחיל כרגע כסודוקו מאוד מאוד קשה. וזהו, עכשיו אנחנו כן מוכנים לשחק, אוקיי? כמובן שהמשחק מתאים לשניים עד ארבעה שחקנים. אז השחקן הראשון שולף מהשק בלי לראות איזשהו מספר מסוים. אוקיי, יצא לנו 5. נשים אותו פה בצד. והוא כמובן ינסה לגלות איפה נמצא 5. אוקיי, אז החמש היחיד שיש לנו כאן. יש לנו גם פה 5. זאת אומרת שזה לא יכול להיות פה ולא יכול להיות פה. זה יכול להיות או זה או זה או זה או זה. אוקיי, ממש לחוקים של הסודוקו. אוקיי, כל ריבוע יכול להיות פעם אחת את המספרים מ-1 עד 9, בכל שורה ובכל טור. אוקיי, אז כמה שבהתחלה זה די ניחוש מושכל, אוקיי, למה מושכל? כי זה לא יכול להיות בשורה הזאת, בשלושת אלה, וזה לא יכול להיות בשני אלה. אז יכול להיות רק אחד מהקצוות, ואני אנסה נחש שזה אולי פה. אוקיי, טעיתי. בסדר, אז נקודה השחורה הזאת הולכת לשחקן הבא אחריי, משמאלי, ועכשיו יהיה תורו. אוקיי, הוא מוציא מהחביסה את המספר, מהשק, מוציא את מספר 7, והוא צריך לחפש, אוי אוי אוי, יש לו רק אחד פה, יש פה 7-1, זה כמובן לא יכול להיות בריבוע הזה. אוקיי, בוא נחפש, וואו, יש פה ממש קושי גדול למצוא, אבל בוא נגיד אני אנסה להמר על הריבוע הזה, ואני אקח את זה פה באמצע. טעיתי, אז לכן זה הולך, הנקודה השחורה הולכת לשחקן הבא. אוקיי, הגיע תורי שוב, הוצאתי את המספר 8, ואני מנסה שוב פעם לעשות איזו ספקולציה פה על המגרש, ולראות איפה זה יהיה. אני מנסה לנחש שזה כאן. אופה, יצא באמת 8, והפעם צדקתי, אז הנקודה השחורה נשארת אצלי. אוקיי, כמובן שהנקודות השחורות האלה יספרו בסוף המשחק, למי שיהיה הכי הרבה, הוא ינצח. בתוך שק המספרים יש גם את המספר 0. אוקיי, ה-0 לא קיים כמובן על הלוח, מה שאומר שאם תוציאו 0, התור שלכם יעבור בלי לשלוף מטבע שחור. אוקיי, המשחק קצת התקדם, אני מוציא את המספר האחרון שיש לי בשק, ויצא לי 6, שימו לב שככל שהמשחק מתקדם, אז זה קצת נהיה יותר קל למצוא. אוקיי, אז יש לי כאן 6 ופה 6, אז זה לא יכול להיות במקומות האלה, זה חייב להיות בנקודה הזאת. אני פותח, אופה, 6. אוקיי, וזה עשיתי לא על ידי ניחוש, אלא על ידי ההבנה איך עובד המשחק של הסודוקו. וברגע שכל המספרים האלה כמובן שהם יוצאים החוצה, אנחנו מחזירים את כולם לשק וממשיכים את המשחק. עד שכל הנקודות השחורות ייעלמו מהלוח. נספור כמה נקודות שחורות יש לכל אחד.
מי שיש הכי הרבה. מנצח איזה משחק כיפי, מי שאוהב סודוקו, אחלה הזדמנות לחלוק את האהבה שלו עם עוד שחקנים ולהתחרות כאן על המשחק. אנחנו מאוד נהננו מהמשחק, וגם לקחתי את זה לכמה הפעלות, ומאוד מאוד נהנו מזה. זה משחק שסוחף, אתה נכנס לתוכו וממש נהנה, כי יש פה איזשהו עניין של תחרות, גם ניחוש, גם ניחוש מושכל, וגם הבנה של המשחק, ולכאות איפה המספרים, ואיפה החברים, וכמה להם. מוסיף המון המון, משחק ממש כיף, מאוד ממליץ, קוקוזו. אתם יכולים למצוא את זה בחנות של משחקי הכיף, או בחנות של תחנת מוח. אל תשכחו לעשות לייק לסרטון שיגיע לעוד אנשים, תירשמו כמובן, ותוכלו להכיר עוד משחקים מצוינים כאלה. ביי.